גם שרחל כתבה אותו, רחל המשוררת, ובהתחלה בגרסה המקורית היא כתבה כחכות הדוויג לדודה, שהדוויג מפר גינט של איבסן. ואז דודה שלה, אני חושב, אמרה לה, איפה עכשיו לקחת אותנו לשם, אל הצפון הקר, תני לנו משהו מפה. אז היא אמרה כמובן כחכות רחל לדודה. תשמע קולי רחוקי שלי, תשמע קולי באשר אינך, כל קורא באור ובוחר ומעל הזמן וצווה ברכה ארץ זו רבה וברכים ברה נפגשות לדת נפרדות לעם אשר עבר אחרון ימי וקרוב אולי וקרוב היום של דימות פרידה כחכות רחל, כחכות רחל, כחכות רחל לדודה. את השיר הזה בנעמי, אז את בטח מכירה את הלחן שהיא חיברה בהתחלה לשיר הזה. אז הסיפור שראיתי אותו בכמה וכמה מקומות זה שאת פירות 15, הלחן המקורי של פירות 15, היא כתבה אותו לשיר הזה. אחר כך מכל מיני סיבות היא העבירה אותו, ככה אומר הסיפור. ובאמת, א', שמעתי אותו באמת גם בכמה מקומות וכמה אנשים שונים. אז בוא נשאיר פה עוד 15 עם זמר נוגה. תשמע קולי רחוקי שלי, trust me, תשמע קולי באשר אינך, קול קורא באור, קול בוכה בדמי, ומעל הזמן מצווה ברכה, קול קורא באור, קול בוכה בדמי, ומעל הזמן רבה
פשוט השירי. השיר הזה נכתב להצגה מסעות בנימין השלישי, והשיר הזה בעצם זה שיר געגועים כפולים. שלג הלירי זה געגועים לווילנה, ונעמי הייתה שם כשהייתה בת 5, אז שלג הלירי זה געגועים לווילנה, אבל זה כמו גם געגועים מווילנה לארץ. זהו. שלג הלירי, שלג על פניי, ובתוך הפרי כל געגועי. שלג הלירי, שלג על פניי, ובתוך הפרי כל געגועי. ויוני, תודה רבה לבני קצובר, תודה רבה לרותי נוסבאום, ולכן שבוע טוב ובשורות טובות.